עוד סרטון חדש. ועכשיו השעה 11 בבוקר. אז רוצים אולי לשחק 99 לילות איתי? אני אשחק איתכם. אל תדאגו, אני אשחק איתכם. סמי. מה? אני השתגרתי עם סמי? סמי הכבאי, סמי שלום. יש לו חרב! חרב! תראו מה יש לו, תראו מה יש לו. חרב. דוי, 45. Yeah, baby. You're so what a pumpkin. You حملة إسرائيل ما صوت بريد טוב חבובתי, יכולתי את הילד חבובתי, מוש מאמה, מוש מרוק. מפה, אני חייב 20 עצים. ב-20 עצים אני יכול להפוך פה בצד שלי את כל הדברים לטוב. אני יכולה להראות לכם בסוף, לא בסוף, עוד כשזה יגיע פה, זה יהיה משחק של 15, אני אראה לכם משהו מטורף ומשהו. בואו קודם איפה הילד. מה נחפש את הילד? יכול להיות שהם כבר הצילו את הילד. 400 מטר שם. מדורה על 2. אז זה קצת יהיה מודע. מה הכדורים של נשק כאן? הם לא יעזרו. הנה הילד. אני חייב להגיד את המדורה. כן, אני חייב להגיד את המדורה. אני לא אצליח להיכנס. חברים, הצלנו כבר את הילד על היום הראשון. הוא גבי משודרג וטוב. אנחנו חייבים עכשיו רק רגל של ארנב, ואז אנחנו יכולים לשדרג לנו מלא דברים. אם יש יגוש גבי משודרג. רגל. מה שאנחנו צריכים. רגע. ניקח את הילד. נוכל, ניקח את הרגל, לא, בוא נפרוק את זה, ניקח את זה ונחזור. ואז נשדרג גם את הסנק, אחרי זה ניקח נשק ונהיה מפודרים. כי יש לנו את הגרזן. ויש הריידים שזה לא טוב, אבל לא אכפת לי לקח מה זה אלה. הילד פה. לא, היא לא תיקח לי, נראה לי היא תכונה לקחת לי. אני הכי טוב את זה.
פשוט יש לו אותו הכי טוב. מי שרוצה נגדי, אני איתו ואני לא מת בכלל. רק אם נכבה מדורה אני יכול למות, אבל פעם אחת צרקתי כל הלילה. עד אפילו לא שדרגנו. מה? בוא נשדרג מהר, דחוף אבל. אוי! לא! שיט, אני רציתי לעשות משהו אחר, אני לא חייב את הנשק. אני לא רציתי את הנשק. אז עכשיו אני אצא ואז אני אקח משהו ואז אני... רגע. וואן? אני לא אעשה את זה. רגע, בוא ניקח את אחד. רק שנייה. 1, 3, 4, 5. הנה. 1, 2, 3. 1, 2. נביא לו את זה. 1. עשה גדול. 2 זה. ואני מחייב. לא. את לא קונה. את לא חושבת את מה שאני חושבת. יש לי דוקון חמוד. לא! מיטה! מה היא עשתה? לא. מיטה! ראיתי מיטה? איפה המיטה? וואן. שוחד בדיוק, לא יודע חצי. איפה המיטה? מי קנה את המיטה? הנה. רגע. 10 כאלה. עוד 3 שותים. 1, 2, 3, 4. קנינו. 3. לא יכול להיות. אז דבר שפודי. שים את זה. אני יכול לקנות אותה מיטה, אני לא יודע מי קנה את המיטה, אבל קניתי את המיטה, ובדיוק שקניתי את המיטה שנעלה, ועכשיו בגלליה אין לה מיטה. רק בגללה, המעצבנת הזאת. אחד. בסוף הסרטון, מי שרוצה של הדיסקורד, אני אראה לכם שיש לי את אלרועי ואלין ממשפחת ספיר בדיסקורד. אלרועי ואלין ממשפחת ספיר, יש לי אותם שם. אתמול כתבתי איתם בלילה. והם אמרו לי, יש לך הזדמנות אחרונה, או שאתה מדבר איתנו עכשיו, או שיותר ביי. אם יש מילים אחרונות לפני שהם חוסמים אותי. אבל הם לא חסמו אותי כי בסוף הם צירפו אותי לקבוצה שלהם, של אלרועי ואלין. צירפו אותי כי אני צופה שלהם מגיל 6, אבל עכשיו אני כבר לא כל כך צופה שלהם. כבר שהם סרטונים משעממים, אבל הם מפורסמים עדיין. אז רק בגלל שהם מפורסמים, אז זה מטורף. אמרו שהם רוצים לעשות איתי סרטון, לבוא אליי עד הבית ולעשות איתי סרטון. נשמע לא טוב. לבוא עד הבית שלי. יכול להיות שהם שואלים את זה בגלל שיכול להיות שהם גם גנבים ולא באמת. יכול להיות שהם עשו שם את הרמקול, הם יכולים לעשות קולות של אנשים. אבל למרות שהם יכולים לעשות כאילו איזה קול רק של דקות. זהירות המדורה. שלא תקנה כלום, עכשיו אני מפחד. אם היא קונה משהו אני הורג אותה. ראיתם מה היא קנתה? היא קנתה כמעט את כל הדברים. הנה, 1, 2, 3.
זה לא מה שאני חושב. היא קנתה משהו? היא קנתה... אין סיבה שהיא קנתה משהו. איפה גם עצים? עכשיו בוא נקנה לנו מיטה. טוב. יוצא ישר מהדברים. אז רגע, פה יהיה חדר שינה שלנו. או הייתי חבר את זה הפוך, אבל זה גם בסדר. משהו, וזה את הכל. כמו שידעת, זה לבשבש הכל. יודעים לבשבלים הכל. רגע, עכשיו משהו דרקתי. ממש לקנות מצפן לא חייב לקנות. כן, דווקא באמת, יופי. יופי שהיא קנתה את כל הדברים. פה לא יצא לה טוב, אבל גם... עכשיו אני יכולה... את לא עושה לי, תעשי שם. תעשי שם. מה היא רוצה? אם זאת הייתה למה, אני אוסיף את סמי לחברים. אותה אני לא מוסיף בחיים. ראיתם מה? אני אוסיף. יש רע? יש רע. דווקא היא מעצבנת. יש פה תיבה, ואני אקח אותה וראיתי שם עוד תיבה. רחוק. קצת רחוק. מה יהיה פה? סכנה, כלום. אוי, רק אם הייתי באה לפה הייתי יכול לקנות משהו במקום שק. מה יהיה פה בתיבה? יש לי ראייה צדדית. רגע, יש עכשיו מטוסים, אני מפחד שפה טיל לבית שלי, כי גם שבוע נפל. רגע, כדורי, בואו נשק ניקח. מה, איפה זה? איפה זה? וניקח כדורים. 6. מה, יש לה שם? מה זה? זה טובה, במיוחד סמי. סמי הוא טוב. מה זה קורה פה? איפה עושה את זה? מה זה סמי? איך אני שונא את זה שיוצא לי את הדבר הזה? מה עושים עם זה בכלל? יכתבו לי בתגובות מה עושים עם זה? מה זה? סתם משהו, נכון? סמי דיבר שלי. שוטגן. לא! לא, הוא לקח לי. ביום החמישי. אני חייב להיזהר. מה זה? מה זה? מה זה? סילגים! הצילו! המדורה! מה קורה פה? לא! אני אחזור אליכם שמטיל... הנה. היא לוקחת אותי בשק. למה תמיד אני מת? תמיד, אבל היה שם... רוז לא נפל לי השוטגון. פינג פונג. היא לא מעצבנת, היא טובה. הנה פה אחר. זה לא טוב מה שהיא עשתה, זה עושה את האוכל להיות טוב. רואים? שליש. מה זה? מה זה מקרר? זה מקרר לחורף, זה מה שאני זוכר. פה למטה. ביג בוג בום בום בום. אלכס, הנה, ג'ום ג'ום ג'ום. חייב, תטייל את חזה.
הילדה. מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה? זה חדש? מה זה הדברים האלה? בחיים לא ראיתי דבר כזה. תגידו אם זה חדש, אני חושב שזה חדש. כי אני מלא זמן משחק 99 ולא יצא לי דבר, לא ראיתי את זה בחיים שלי. אני תקוע פה בתוך מקום עם מלא זבים כדי שנחזור. חזרה. יהרגו אותי בתוך כמה מכות. מה זה דבר? ומה זה שם בדיוק? מה זה האדום הזה? למה יש שם, כתוב שם משהו רע? יש שם משהו לא טוב כתוב, נראה. וואו, שם יש ילד עם תיבת ממש נדירה. אז כדאי שנלך להציל. כבר ציין את הילד? מה? לא, זה לא בתוך, זה לא שם, זה בתוך בית. איזה מעצבן האיש הזה, אבל סמי מעצבן. הנה פה, אני חייב להיות פה. אני אקח לפה, כי בלילה לא נתן לי. הוא הרג אותי. כדורים, נשק. בחיים לא הבנתי מה זה, עד שהוא בדיוק הסביר לי. מה זה? הוא הטיל את הילד גם. שיט. מלחמה. שיט ויש לי להגן, ואין לי אוכל. וגם אני חייב... מה אני רואה? מה אני חווה? אוכל. הם הוצילו את הילד. אין לי אוכל. והילד רודף אחריי, וגם זה. ועכשיו אני רואה את האייל. ואם עכשיו רואה שם... גם אין מדורה. ואני לא רואה שם מדורה. הנה המדורה שם. שיט. הנה המדורה שם. האוכל שלי, אתם רואים את האוכל שלי? תסתכלו על האוכל. מאחורי ותראו שלי. לא, מה זה? למדתי פעמיים והם מתו 0 פעמים. מה זה שאתה רואה? זה כחזן יש לי. מה זה הדבר הזה? ואני מת. אבל אני רק איתו, רק סמי פה. האישה לא קל, זה בעיה. תציל אותי, סמי המעצבן. תציל אותי. לא, למה הוא אוכל את כל האוכל? ומה הוא לוקח אותי עכשיו איתי? אוי לא, בדיוק עכשיו אני חייב למקום את התאים. ואני חייב מלזורים. וואו, קודם הייתי לוקח. היינו ביום ה-60 בקלות. אפילו ביום ה-100 בקלות. לא יאמן. מה יקרה לו?
המון. איפה זה? איפה אני? איפה אני? לא! הוא יורד בהם. מה? רובק? Thank you! Thank you! Thank you! אני גאה בך. אני גאה את החיים שלי. איך מצא בתקווה? תראו בתיבה כזה. אני רציתי רק להיעלב מהאוכל. מה? מה? מה הולך פה? מה? איך? איך? שיט. נהרוג אותו, בוא נהרוג אותו. בואו! שיו. מה קורה פה? שם יש משהו, רגע. כאן בתוך הבית יש משהו. חייב לי... המלחמה. אוי, הוא הצטרף. אשכרה. מת. איך? אבל איך? אוכל. מה זה? זה טוב מאוד. אני צריך לפרוט כאן לבד. מראה לי משהו, אבל... אין לי רובקס. הוא הציל אותי גם ברובקס מקודם. אז מה זה אומר? שיש מיליון רובקס? מה? אז בוא נחכה שהוא יבוא. בוא נראה, בינתיים הוא בא. אני קצת מסתער אם אתה רואה את השרטון הזה. אם אתה רואה את השרטון הזה... בלי שתר. בא, לא. הוא לא בא. אם הוא בא... הוא חוזר לבייס. לא, מסתובב. הנה הוא פה. הוא פה. מה יכול... כל פעם מציל אותי ברובקס. למה הוא עושה את זה? זה לא טוב. רובקס. זה רובקס שידע, זה רובקס. הוא הציל אותי
לי, אבל יש פה זאבי אנפים. סורי. סורי. סליחה. אני לא יודע, אפשר רציתי את זה מתרגום, אבל תגידו לי בתגובות. אני לא יודע איפה המדורה. בוא נרוץ פשוט. אני נשאר עכשיו במדורה. אני לא זז מהמדורה. אני לא זז מהמדורה. שיט, הדוב. יש שם הדוב, אתם קולטים. בוא ננסה לסיים פה. תראו איזה תיבה יש פה. עכשיו משהו טוב שאני צריך. רק לא משהו שם. לא בא. בבקשה שישמע. לא עכשיו אני מת, הוא סתם בזה. אם הוא סתם יעניק, תגיד. אני חייב להישאר פה בפנים כל הלילה. אני נשאר פה, אני אעשה להיות. תחשבו, אני אמרתי את זה 10 פעמים. לא אכפת לו נראה לי. קונים לו אין סוף רובוט. יכול להיות שהוא גם שם אמיתי והוריד את אביב שלא נחשוד בו. סמי פה, סמי בלי וי. אם זה סמי בלי אבי, אז כל... יזירתי בבוקר, אמרתי לה יפה. לא תמיד. Thank you very much. הנה הנשק שלי. לא מצאתי את הנשק. אחד. איפה הבייס? אני יותר לא בא. אני אמרתי שאני יותר לא בא ואני באתי. אני לא יודע מה לעשות עם זה, כי אני כל הזמן אומר שאני לא בא ואחרי אני בא. לא שאני לא בא ואחרי אני בא. יש פה לבה. אסור לנו ליפול בתוך הלבה. איך נעבור פה את המקומות? יש פה עכביש פה. עכביש. ואב רודף אחריי, לא טוב. שתי גבים. האיש הזה, אני אומר לו תודה. יופי שהוא כאן. עכשיו אני יותר לא עוזב את הבית, אני פה, אוכל את האוכל שהוא הביא בשבילי ובשבילו. כי זה בשבילי ובשבילו, גם אני יכול לאכול. רגע, תראו.
זה פה. הוא שם פה את זה. הוא שם ככה, הוא לא יודע לבנות. הוא בנה טוב, אבל מה זה? יש פה כמה. שלוש. עכשיו אף אחד לא יכול להיכנס לכניסה שלנו. עכשיו הכניסה מוגנת. אז רק האייל יכול להיכנס. אנחנו יכולים, אבל זה גם האייל. תראו מה יש כאן. מה תראו? זהו, קניתי רק 3 ויפקה. בוא נחסום פה גם את הילד. נראה לי שכל כך מפריע לו. יש לו שם מלא, פה עוד 3. לא, זה 1. קניתי 2 עד כיתה בשבילי. אני אפרד שוב. להציע אותי עוד פעם, כי בזבזתי לו כבר שם מלא, וזה לקח לו כן, אני יודע, יש מלחמה שנייה היום. רגע! אנחנו יכולים לשדרג כבר את הבא. רק חסר עוד קצת. הנה הרעל של העכביש. מה קורה? מה קורה? מה קורה? בוא. מת. הוא מת. הוא מת? שיט, נהרגו אותו. הוא יצא. עכשיו עוברים לשאר הדיסקורד, כמו שהבטחתי, שאני אעשה לכם דיסקורד של רגע, בוא ניכנס לדיסקורד. אני שנייה מתאים את הטאבלט שלי, שנוכל להישאר, נשאר לי 20%. אני חייב 100%. זה שר הדיסקורד, רגע, של דקוהן. אז כמו שאני הבטחתי לכם, אני אראה לכם פה שאני לא משקר, שיש לי באמת את אלין ואלרועי. רגע, אני אחפש את אלרועי ואת אלין. אלין המקורית, יש לי אותה. היא אמיתית, יש פה. כאילו שמות זה שם שלה, הנה תראו. את האינדקס שלה. יש לה אינדקס טוב. הנה אני אשלח לכם בתיאור של הסרטון את השם שלה ותעשו. וגם רגע,
ואת זה. טוב, אז אני אתראה בסרטון. רגע, אלרועי שפיר, אני אראה לכם. אני גם אשלח את יוטיוב, אני אשלח גם את שלו. אל תדאגו. תיכנסו לפוסטים, אני אשלח גם בסרטון, אני אשלח את של אלין, ובפוסט שם אני אשלח גם את של אלין וגם של אלרועי. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. ביי.